מה את עושה? את שמה סרטים במצלמת וידאו, חיים שלך יפי. כן. מה את עושה? משהו? היא רואה את דוקטור בן ארי, נכנס ואומרת לו, בוקר טוב. וואלה. זה נוסע לך פיסי. קטן בטוטיק. מה את עושה? את מי את מצלמת שאני אבין? את מצלמת עכשיו, למה לא? כאילו מה? קחי, לפחות היית מצלמת את עצמך. למה אתה רוצה?